אלוף במילואים עמוס ידלין, שלום אדוני. בוקר טוב אלכסנדרה. טוב, עוד מעט אלוף ידלין, נגיע גם להתבטאויות וגובה להבות בקרב שרי הממשלה וגם ראש הממשלה, אבל עוד קודם, הדרמה במפרץ, אתה יכול לשפוך לנו קצת אור איך כל ההתרחשות שם קשורה אלינו ולמה שקורה בכלל מול איראן? שאלה מצוינת, ואני מציע שמדינת ישראל, איפה שהיא לא חייבת, לא תדחף להיות בקדמת הגבעה, אלא תיתן למעצמות העל, לבריטניה שאזרח שלה נהרג, ליפן שמיכלית שלה נפגעה, לארצות הברית כמובן, לטפל בנושא הזה. למדינת ישראל יש שלוש בעיות מרכזיות מול איראן, אחת זה תוכנית הגרעין, השנייה זה ההתבססות בסוריה, והשלישית זה העזרה לחיזבאללה בפרויקט הדיוק. אני מציע להתמקד בזה, ולא ללכת למקום שבו לאיראנים יש יתרון, באזור המפרץ, הים הערבי, על יד חופי אומן והאמירויות, זה לא המקום שישראל צריכה להגיע לקדמת הבמה. אז ישראל, אלוף ידלין, צריכה להרחיק את עצמה מכל ההתרחשות הימית הזאת שם. בהחלט כן, תראי, ישראל נקטה במהלך נכון, מהלך דיפלומטי, להציג את איראן כמדינה שלא רק תומכת טרור, מבצעת טרור, על ספינה אזרחית, הורגת אזרחים אירופאים, בריטי, רומני, מבחינת ישראל, אם זה יגיע למועצת הביטחון בהחלטת גינוי על איראן, זה הישג מדהים, לא צריך לקפוץ מיד עם איזשהו פעולה צבאית. תראי, אלכסנדרה, בוא נסתכל. בחמש שנים האחרונות, אולי ב-15 שנים האחרונות, בין איראן וישראל יש מערכה. מערכה חשאית, מערכת צללים, שבה שתי המדינות פוגעות אחת בשנייה, לפי האינטרסים שלהם, אבל שתיהן גם מאוד נזהרות לא להגיע למלחמה כוללת וגלויה. ישראל צריכה עוד פעם את המלחמת הצללים הזאת, לנהל אל מול הנושאים החשובים לה באמת, ולהשאיר את הנושא של התעבורה הימית, כן. שבו אין לנו יתרון, למישהו אחר. כשאתה אומר מלחמת צללים, זה קצת סותר את ההתבטאויות שאנחנו שומעים בימים האחרונים, גם ראש הממשלה בנט אתמול, גם שר הביטחון, בני גנץ, על מה זה מלמד אותנו? כי יש מי שטוען שזה בסופו של דבר עלול להסלים גם בלי שאנחנו רוצים, אפילו למלחמה. תראי, כפילוסופיה מרכזית, אנחנו צריכים ללכת אחרי המערבון, שבו נאמר, if you want to shoot, shoot, don't talk. והמעשים שלנו צריכים לדבר בשבילנו, ומדינת ישראל אכן עשתה הרבה מאוד מעשים שהועילו לביטחון ישראל, נגד ההתבססות, נגד תוכנית הגרעין, הדיבורים ולקיחת האחריות, גם לפני וגם אחרי, מיותרים לחלוטין. אבל בואי נסתכל על עוד נקודה. למה האיראנים בכלל עכשיו הרבה יותר תוקפני? אנחנו שמנו לב שמיום שטראמפ עזב את הנשיאות, האיראנים שמאוד חששו אחרי סולימני, מרשים לעצמם היום בעצם להפוך את המקסימום לחץ שהיה עליהם, להפוך אותו כלפי, בעיקר ארצות הברית, איתם הם עושים מסע ומתן, אבל גם מול שאר האויבים שלהם. אנחנו רואים את האיראנים תוקפים בעיראק, בסיסים אמריקאים, שגרירויות, אנחנו רואים אותם תוקפים את סעודיה, כמעט כל שבוע נופלים טילים ומלטים מתאבדים על סעודיה מתימן, זה הידיים הארוכות של איראן. איראן הייתה מאוד רוצה לפגוע גם בישראל על ידי הפרוקסי שלה, היא לא כל כך מצליחה, ולכן היא הולכת למקום שבו הוא יותר קרוב אליה, כן. בו הם יכולים להפעיל את המלטים שלהם, וכמו שאמרתי, אנחנו לא צריכים להיות שם. אבל התעוזה הזאת בסופו של דבר עלולה להביא אותנו, גם אם אנחנו לא רוצים, גם אם האיראנים לא רוצים, לסוג של מלחמה? תראי, זה תמיד, אנחנו קוראים לזה במונחים האסטרטגיים, מיסקלקולציה. אתה מתכוון למשהו אחד, יוצא לך משהו הרבה יותר משמעותי, ואז היריב שלך צריך להגיב. זה קרה לנסראללה שחטף שני חיילים ולא חשב שהוא יגיע למלחמה, ויכול להיות שאפילו התקיפה על המיכלית היפנית בדגל ליברי בבעלות של חברה בריטית שקשורה לאייל אופר, יכול להיות שגם שם יצא לאיראנים תוצאה שהם מצטערים עליה עכשיו.
עד היום כל התקריות בים היו ללא נפגעים בנפש, ללא הרוגים. כן. כאשר האיראנים בפעם הראשונה הרגו שני אזרחים אירופאים, אני חושב שהם עושים, חשבון. אבל תראי, גם באיראן יש יותר קיצונים ויותר מתונים. היום, ממש היום, נכנס לתפקידו הנשיא ראיסי, שנחשב יותר קיצוני. אלכסנדרה, תשימי לב לעוד שם, אנחנו כולנו הכרנו טוב את קאסם סולימני, ישנו גנרל בשם אמיר עלי חאג'י זאדה, הוא ראש חילות האוויר של משמרות המהפכה. הוא שולט באותם מזלטים שפגעו בספטמבר 2019 בסעודיה, פגיעה קשה, שיתקה חצי מייצוא הנפט הסעודי, וכנראה המזלטים התוקפים המתאבדים האלה, גם אלה שפגעו באותה ספינה ליברי. אנחנו צריכים לשים לב אליו, יש מאבקי כוחות, יש כאלה באיראן שאומרים, אנחנו צריכים ללחוץ כדי להשיג את התנאים שלנו בחזרה להסכם הגרעין, ויש כאלה שאומרים, זה יכול לצאת משליטה. טוב, האלוף עמוס ילין, נמשיך לעקוב גם ביחד איתך, אם הדברים האלה באמת יצאו משליטה, ולאן המסקלקולציה הזאת תוביל אותנו, תודה רבה. בוקר טוב, אלכסנדרה, בוקר טוב לכל הצופים.